הגענו לפה צעירים ממש עם חלום להקים יישוב, הייתה דיונה חשופה. We wanted to be part of something that was bigger than ourselves. Starting a new community in Israel on the border of Egypt in the middle of the desert, it was a dream to help grow something from nothing. כל הילדים פה מרגישים כמו אחים או משפחה, תמיד עוזרים אחד לשני, הכל עושים כמעט ביחד, וככה זה החיים פה. אנחנו נמצאים בסך הכל פחות מקילומטר מגבול ישראל-מצרים. קהילת באר מילקה ממשיכה לקלוט משפחות, ואנחנו מתחילים בחודש הבא לפתח שכונה חדשה. רפת באר מילקה היא זו שמאפשרת לנו לקיים חיי קהילה משגשגים ולפתח שכונה ופארקים וגני שעשועים. יש לנו פרות ועדר מהמצטיינים בארץ עם 40 עד 45 קילו ליום לפרה. רפת באר מילקה היא רפת מתקדמת בשורה הראשונה של הרפתות בארץ ובעולם, גם בתוצאות המקצועיות, אבל גם ובעיקר בהקשר של רווחת הפרה וגם בשמירה על איכות הסביבה. יש פה טכנולוגיה מהמתקדמות בעולם, אם זה החיישנים האוטומטיים שמוצמדים לצוואר של הפרות, כל מערכת החליבה, המסופון, הטלוויזיה, המברשות המיוחדות של ההכנה לחליבה, הכל מסוכן למחשב. היכולת שלנו לעלות על הדיונה ולהמשיך לפתח בזכות התרומה של קק"ל גרמניה, ועל כך אני בהחלט מבקש להגיד תודה אמיתית מעומק הלב.